אנחנו מוצאים את המילה העצמאות שמופיעה כל 70 אותיות, שזה מינימלי בכל התורה כולה, ואפשר לראות את זה באמת פה. אם אתם רואים פה, יש לכם פה את המספר 70, וזה מופיע ממש בכמה פרקים, שני פרקים בסך הכל בספר בראשית. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה הזו? אם כן, בטבלה הזו אנחנו רואים את המילה עצמאות, כפי שאמרנו, מנימירה לבל התורה, גם יום פגישה הכי טובה. בכל זאת, כמובן, העיקר לדעת ולהבין את המיקום של העצמאות. מהי באמת העצמאות ומתי שייכת העצמאות לישראל? אם כן, משהו מדהים ביותר, שזה מופיע בדיוק בסיפור שאברהם קנה את מערת המכפלה לאברהם למקנה, וכפי שאומר המדרש, שדווקא על קניית המערה, התורה, ככה אומר במדרש, הדגישה וסיפרה, היות וידע שלעתיד לבוא יוררין על המקום הזה. אם כן, רק אמונה בתורה, כיוון שהיא הבסיס לחברון, למערת המכפלה, כיוון ששייכים לישראל. אם כן, עצמאות, יום, ועוד משהו מאוד מעניין, כפי שאמרנו, חברון, בארץ כנען, חברון, כפי שראינו בטבלה, שחברון היא למעשה המוח של ישראל. כפי שאמרנו, חברון זה המוח, לפי הקבלה, ירושלים זה הלב. חברון, משון חיבור נון, שזה חיבור לשורש, לנון, 50 שערי מדינה, 50 שערי תורה, לא ניכנס לתור זה, אבל לא ספק, חברון, בהיותה המוח של ישראל, בעצם כל העולם כולו, אנחנו רואים איך שמקפידים על בית אחד, שבית המכפלה, כן, שלא יהיה בבעלות יהודית. הם יודעים שכמו שבמוח יש השלכות לכל הגוף, ככה גם פה. לא פלא שזה מלחמה הרבה יותר פנימית, לא פוליטית, רוחנית. יכול להיות ארץ כנען גם אומר החידה שהתורה מדגישה ארץ כנען ולא ארץ ישראל, היות ללמדנו שרק בהכנעה והכרה שהארץ שייכת לקדוש ברוך הוא, ומקבלים אותם לקדוש ברוך הוא, נכנעים לקדוש ברוך הוא, בזכותם קבלים את הארץ, לא בכוחי ובעצם ידי, אז יש את הארץ, יש את העצמאות. כמו העצמאות, רק שמבינים שהארץ ניתנה לנו על ידי הקדוש ברוך הוא, ולא כוחי ובעצם ידי, כמובן לא צהל, רק בעזרת שמיים. די פתור, השם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, כמובן האמונה הבסיסית שהשם אלוקי השמיים ואז הוא זה שמכוון הכל. והכל תלוי בו. אם כן, עוד פעם, מערת המכפלה מופיעה פה, חברון בארץ כנען, השם אלוקים, ומעניין גם, מופיעה מילה שכנראה צריך אותך מאוד היום, תשובה, חזרה למקורות, כי רק על ידי כך נזכה לחברון בשלמותה, לעיר, נזכה גם לארץ ישראל, כי כשיש את המוח והמוח בריא, כמובן שאז הכל טוב. אם כן, ניתן השם ונבין מה זאת העצמאות האמיתית. אגב, עצמאות זה גימטריה ברית, שזה חירות, כמובן, שזה חירות. אין לך בין חורים למי שעוסק בתורה. אם כן, רק העיסוק בתורה, רק האמונה, היא שנותנת לישראל את הזכות להיות בארץ ובאמת להימנע מכל מה שקוראים לצערנו בשטח פוליטי. ולא ספק שזה רק כוח השטן שמביא את העניין הזה, חוסר אמונה בתורה, חסר קבלה, תול מלכות שמיים, וברגע שזה מתקבל, גם ארץ ישראל מתקבלת, כל העולם כולו, ולימוד חשוב מאוד על המשמעות של העצמאות האמיתית שתלויה באמונה בבורא ובתורה ובמצוותיה.